אחד. זה כדור. זה רציני. ועכשיו אנחנו נראה את הדוד עם הרגליים. איפה יש? הגיע הרגליים. גם ידיים. זה תומר, אתה אמרת שתומר אומר? זה תומר, תומר, כולם מכירים. אתה הולך ויודע שאתה לא עובד. לא, צ'יק-צ'ק. צ'יק-צ'ק, עושים את הכדורים. ואתה לא יכול לעשות בליצ'ה. הנה, הרגליים חוזרות למקום. כמו שצריך.